שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-28 באוקטובר לרביעי בדצמבר. דצמבר! דצמבר! איזה דצמבר? לנובמבר 2017. אז השבוע מסתמן כשבוע שהוא חשוב ומיוחד מבחינת מערכות יחסים, ולאו דווקא במובן הקל של המילה. אנחנו נדבר על זה בהמשך. יש לנו היום ממש את שיא התהליך שליווה אותנו בשבוע שעבר של ונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה, במרובע לפלוטו, הדס, אל השאול, אל הרי הגעש, וכל הלבה הרגשית הזאת שהולכת אצלנו מתחת לפני השטח ומתחת לפני ההכרה. הם מתנגשים השבוע, והרבה דברים יכולים לצאת החוצה, וקצת קשה לנו להחזיק דברים בפנים, ודברים יכולים להפוך ליותר מדי אינטנסיביים. זה ליווה אותנו לאורך שבוע שעבר, והיום, יום שבת, זה בסיאו. הוא עדיין הרגיש את זה בשבוע הקרוב, אבל מצטרפת לזה עוד השפעה שתהיה בסיאה בשלישי לחודש של ונוס, אותו כוכב מערכות היחסים, האהבה, הסיפוק, ההכנסה, כולם נושאים של האלה ונוס, שנעמדת מול הכוכב אורנוס. אורנוס מסמל שינויים מהירים. אורנוס הוא כמו זרם חשמלי, הוא הכוכב ששלט על מזל דלי, כמובן. וכשיש קשר בין שני הכוכבים האלה, הרבה פעמים יש שינויים במערכות יחסים. יש גם צורך בהתחדשות, צורך בשינוי. והרבה פעמים אנחנו לא מחפשים לעשות את השינוי, או לא מתאמצים לעשות את השינוי הזה, בתוך מערכת היחסים הקיימת שלנו. ולכן, הרבה פעמים בזמנים האלה אנחנו מחפשים בחוץ. או פחות סבלניים בכלל לחיפוש בפנים, פחות סבלניים באופן כללי. אנחנו רוצים להתקדם כבר, ואם אנחנו מרגישים שלא מתקדמים איתנו, זה יכול ליצור פירודים. מצד שני, אנשים שהם פירודים או רווקים יכולים למצוא בזמן הזה מערכת יחסים, בגלל שמדובר פה על שינוי. אז זה יהיה בסיאו בשלישי בחודש, ואנחנו כמובן נרגיש את זה לאורך כל השבוע, אז רק לשים לב. לשים לב ולהיות מספיק סובלניים ומספיק סבלניים לבן או בת הזוג שלכם ובכלל לאנשים בחייכם, כי ונוס מדברת על מערכות היחסים מכל הסוגים. כמובן שהמערכת היחסים הרומנטית שלנו היא הראשונה, אבל גם החברויות שלנו ואפילו מערכות יחסים, מערכות היחסים בעבודה. ב-30 לחודש הירח יעמוד על נפטון בדגים, יום שאנחנו יכולים להרגיש קצת spaced out, קצת אסטרונאוטים, קצת לא קשורים. יום מצוין לעסוק בו בכל מיני פעילויות שקשורות לחלק הימני של המוח שלנו. יצירתיות, רוחניות, אמנות, יציאה לטבע. פחות בנושאים של המוח השמאלי, כמו חישובים, דברים שקשורים בהיגיון, מטלות שדורשות מאיתנו ריכוז וכדומה. ב-31 לחודש, הירח יעמוד בצמוד לחירון, במרובה לשבתאי, ובכלל זה הזמן להזכיר שהמרובה הזה בין חירון לשבתאי שליווה אותנו בשנה האחרונה כבר פעמיים אני חושב. אני חושב שהפעם אנחנו מגיעים לפעם השלישית והאחרונה שהוא הופך להיות מדויק. אלה שני כוכבים אולי הכי קרמטיים, חירון ושבתאי. שבתאי מדבר על המקום שבו יש לנו קרמה בגלגול הזה, וגם כמובן על היחס שלנו לדמויות פטריארכליות ולאבא שלנו בחיים, וגם לעבודה שלנו, על התפקיד שאנחנו לוקחים בציבור, אל מול אנשים אחרים. וחירון קשור למקום שבו אנחנו פצועים. פצועים, ובאיזשהו מקום הכאב הישן נושן הזה מלווה אותנו, תמיד מגיע מחדש. תמיד אנחנו פוגשים בו מחדש בדרגה אחרת של הספירלה. כי החיים האלה הם כמו ספירלה, אנחנו מתנענים סביב אותם תמות, רגע ימין, רגע שמאלה, אבל אם אנחנו עושים עבודה טובה, אנחנו עולים בספירלה הזאת. עולים בספירלה הזאת ומתמירים את התגובה שלנו, אבל עובדים על אותם נושאים. אז חירון זה הכאב הזה, הכאב הזה שכנראה אם הוא שב וחוזר, יש פה עבודה של התארות, התארות קרמטית. אז זה זמן שבאופן כללי אנחנו יכולים להרגיש כאילו קרמה משחקת תפקיד יותר חזק בחיים שלנו. כאילו אם יש דברים שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לשלם עליהם את המחיר, הנה יכול להגיע יום הדין. וכמובן שאני מקווה שבשביל כולנו אנחנו נקבל מידה של רחמים על דינינו, אבל אין פה דברים נוראים. תזכרו שזה כבר מלווה אותנו וזה פעם
שלישית השנה שזה קורה, כן? לא קרו דברים נוראים בעבר, גם לא יקרו דברים נוראים הפעם. אל תיכנסו להרדות! מרק טוויין נהג לומר, החיים האלה היו מלאים באסונות שהתרחשו אך ורק בתוך ראשי. אז לא לתת יד לחרדות. איפה הייתי? איבדתי את חוט המחשבה. כן. אז המרובע הזה חוזר אלינו, זה גם זמן שמבחינת נושאים קרמטיים ונושאים לא מוסריים יכולים גם לעלות לסדר היום הציבורי. אנחנו יכולים לראות גם אנשים ברי סמכות בחיים שלנו, יותר מאותגרים מבחינת הרגישות והכאב כרגע. איך החזק והבלתי מושג הופך להיות פתאום כואב ואנושי. יש פה אספקט בשמיים שמדבר על ענווה. גורם לענווה וגורם לצניות וגורם ליראה. והוא יהיה בשיאו בשני לחודש. לאחר מכן מתפוגג והולך. אז ב-31 לחודש הירח יעמוד בצמוד לחירון שבמרובה לשבתאי. זה יום רגיש, זה יום שאנחנו צריכים להיזהר בו מביקורת רבה מדי כלפי עצמנו או כלפי אחרים. בראשון לחודש הירח יהיה כבר בתלה ויעמוד במולות למרס, לכוכב השלט של תלה. זה יום שבו אנחנו יכולים להיות יותר מדי דעתניים. זה יום שאנחנו יכולים לחשוב שהדברים שאנחנו מתעקשים עליהם הם חשובים מדי. ולעשות דברים במקום שהוא יותר מדי רגשי ויותר מדי יצרי וקצת אפילו מלחמתי או לעומתי. וזה יכול לנבוע גם העובדה שוונוס בשמיים באותו יום צמודה לאלה וסטה שמדברת על האל הקדושה. וונוס במובן הרחב שלה מדברת על הסיפוק שלנו בחיים. וכאילו יש פה איזשהו מאבק על הרצונות שלנו, על הצרכים הרגשיים שלנו, על הסיפוק שלנו. אנחנו לא מוכנים לוותר על זה שהחיים שלנו יהיו מספקים, וזה יכול להוביל אותנו לאימותים סביב הראשון לחודש. בשני לחודש אמרנו שבתאי במרובה לחירון, הירח יהיה במרובה לפלוטו, וונוס ב-150 מעלות לחירון. זה יום קשה. זה יום מסוכן מבחינת מערכות יחסים, כי אנחנו יכולים להיות דרמטיים מדי, אנחנו יכולים להיתקע בתוך הדרמה, במקום להיות הגיוניים ולקחת צעד אחורה ולהסתכל על, על האספקט האסטרטגי של הדברים. ונוס ב-150, בזווית של 150, שוב, זווית חירונית, לחירון עצמו, יש פה התארות, יש פה ניקוי, יש פה יום שיכול לשחרר אותנו מ... כל מיני מעשים והתנהגויות שהן לאו דווקא חיוביות בשבילנו. זה יכול לעשות במובן הטוב והמועיל של העניין, או היותר קל של העניין, על ידי בחירה בוויתורים ולקיחת יוזמה. וזה יכול גם לעשות בדרכים פחות נעימות שבהם אנחנו פוגשים בעצם את הכאב, את הבושה, או את החוסר נעימות, ו... מבינים שאנחנו חייבים לעשות את זה. וכמובן שמה שמדבר עליו הוא פוטנציאלי בלבד. כלומר, זה לא שחייב לקרות לכם כזה דבר לא נעים ביום הזה, אבל זו אנרגיה שמלווה כמו רעש רקע את היום. וגם אם זה לא קורה אצלנו בחיים, כי במקרה המפה שלנו עובדת טוב עם הנקודה הזאת בשמיים, אז זה לא מפריע לנו. אנחנו יכולים לראות אנשים אחרים בחיים שלנו שהם הרבה יותר רגישים ביום הזה. אז כדאי להיות מאוד אדיבים ומאוד חמים גם כלפי עצמנו וגם כלפי אחרים ביום הזה. מה שנקרא להאיר, להאיר באלף, גם לעצמכם את הדרך וגם לאחרים עם הרבה אהבה. בשלישי לחודש הירח יהיה צמוד לאורנוס, יום חסר סבלנות, יום שבו אנחנו עם פתיל מאוד קצר. וכל זה במולות ליופיטר. אנחנו רוצים אולי אפילו טיפה יותר מדי. ואם זה לא אנחנו שרוצים, אז אנחנו מרגישים שרוצים מאיתנו. ויכול להיות פה קצת תחושה של אחריות ורצון להתקדמות קדימה אל מול חופש גדול מדי וזריקת פיפס, לא אגיד את המילה, גדולה מדי על מטלות וחובות. ובמיוחד על גבולות.
ונוס תעמוד ביום הזה בדיוק מול אורנוס, אז גם ביום רגיש במיוחד במערכות יחסים ובעבודה, לשים לב בשלישי לחודש, סביב, בכלל סביב השלישי לחודש, גם השני וגם הרביעי משפיעים, וברביעי לחודש יש לנו סי אנרגטי של החודש, יש בילדאפ אנרגטי לקראת הרביעי לחודש, וברביעי יש לנו סי אנרגטי של החודש עם ירח מלא ב-11 מעלות 59 שניות שור, 59 דקות, סליחה, שור, ירח מלא במרובה לסרס, ירח מלא בשור תמיד מדבר על הנאה דרך חמשת החושים, תמיד מדבר על זה שהמימד החומרי כרגע הוא חשוב, הנוחות שלנו היא חשובה, היציבות שלנו היא חשובה, ההתרכזות שלנו במה שיש, והיכולת שלנו להיות עצמאיים, לספק את עצמנו עם מה שיש, היא חשובה. ואנחנו צריכים להיזהר לא להיות יותר מדי במקום הזה שהוא נהנתני, שהוא רוצה לנוח, שהוא רוצה שקט ושלווה, כי אנחנו יכולים להיות מאוד נרגנים וכועסים כלפי הסביבה שמפירה לנו את השלווה הזאת ומתערבת לנו באידיליה. צריך להיות, לשים לב לא להיות מדי עקשנים בזמן הזה. מהבחינות החיוביות הירח הזה יכול לתת המון תחושה של כיף, של בית, של סיפוק מתוך עצם זה שאנחנו חיים במימד החומרי הזה. עם אוכל, עם שתייה, עם אהבה, עם חושניות, עם אסתטיקה ויופי, עם כל מה שבעצם אנחנו יכולים לראות, לשמוע, להריח, לטעום ולגעת בו. הקשר אל הגוף הוא הרבה יותר חזק בזמן הזה, ולכן ירח מלא בשור הוא תמיד מאוד מאוד חושני. זה זמן מעולה מעולה לאהבה. וזה שזה במרובה לסרס, שהיא אם התבועה והפריון של הטבע, אמא של פרספונה, דמטר, אולי אתם מכירים אותה בשם דמטר, אלת הטבע. אז סרס או דמטר, אמא של פרספונה, סיפור מרתק דרך אגב במיתולוגיה, אם תרצו ללכת לקרוא אותו בוויקיפדיה או משהו, תהיה במרובה לירח הזה, והיא תמיד מדברת על כמה אני נותנת לעומת כמה שאני מקבלת חזרה. האם אני נתתי את כל כולי ונותרתי ריקה, או האם אני בעצם מזינה את עצמי חזרה מתוך הנתינה הזאת, האם אני נותנת את מה שצריך לתת. אז גם שאלות של כמה אני נותן וגם שאלות של מה אני נותן עולות על הפרק. האם אני נותן בצורה הנכונה מעצמי, האם אני מקבל מספיק. זה השבוע שיהיה לנו לקבוצה חדשה, חסרה לי תלמידה או תלמיד שאני אשמח שייצרו איתי קשר במידה ואתם רוצים ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית, זו הזדמנות להצטרף לקבוצה ולהתחיל ללמוד באחד מימי ערבי השבוע. יש גם שיעורים בבקרים, יש גם שיעורים פרונטליים בימי שישי, ואני אשמח מאוד לתת לכם פרטים נוספים, כמובן גם לייעוצים או לכל שאלה בנושא של אסטרולוגיה, אתם מוזמנים לפנות ולשאול. ותודה רבה להם שאתם מקשיבים, אני מצטער שג'ורג'יה לא באה לבקר היום, אבל נקווה לביקור ממנה בשבוע הבא. בינתיים, שיהיה לנו שבוע מצוין, תודה רבה, להתראות.